אושר אמיתי איתך. הלוואי ונזכה לעוד 30 שנה כאלה של אושר אמיתי איתך. את הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. אין עלייך. אני מקווה, מאחלת לך וליעיר שנים טובות, שנים של כיף. וכמובן להביא לי איזה נכדה אם לא אכפת לך. גם נכד אני אתגע, אני אקבל, נו מילא, ברירה. אוהבת אותך מכל הלב. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. מצלמת. דנוש, הרבה מזל טוב, הרבה בריאות ואושר. הגעת לגיל 30 והחלפת קידומת. עברת למרכז, עכשיו עד 30, שכל משאלותייך, חלומותייך ושאיפותייך יתגשמו. תזכי עוד רק נחת מיאיר וגם מאחיך הגדול. תזכי עוד הרבה אושר, הרבה בריאות, ותביא לי כבר אחיין. בן או בת מסבה ברוך הבא, עדיף בן. בניגוד לשבתא, מה לעשות. אז הרבה מזל טוב, הרבה בריאות, הרבה עושר, הרבה שמחה, ותזכי לראות עוד הרבה שנים נפלאות. ממני, אחי חתן. אז אחותי הקטנה, 30 אביבים, 30 גיבים, ולך, נוסעת לארצות הברית לערך דבש שלך, שזה מדהים. ניתן, תיסעו שתיים, תחזרו שלושה, הכל יכול להיות. נשאיר לך המון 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 מזל טוב. והמון הצלחה. ותפסיקי לרחוש לי מאחורה. והמון, באמת, הרבה הרבה עושר ושמחה, והרבה נחת, הרבה כיף. ורק תהני לך. היי דנה, אני מקווה שיהיה לכם בריאות שמח. וחיים רגועים ושקטים והגשמת חלומות משנינו. היי דנה, המון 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 מזל טוב, עד 120, הרבה אושר, הצלחה והגשמת חלומות, תהנו בניו יורק ותחזרו מהר, מחכים. נראה לי דנה, מזל טוב. גם נראה לי עכשיו למה? גם אני, המון מזל טוב דנה. היי דנה, הפתעה, סופרייז. רציתי לאחל לך המון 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 מזל טוב לכבוד היום הולדת שלך. 30 זה כבר הצחוק. אז שיהיה המון המון מזל טוב ואושר, בריאות וכל מה שאת מאחלת לעצמך, אני מאחלת לך שיתגשם. המון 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 מזל טוב ונשיקות, אוהבת אותך המון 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 המון. כאן מפלורנטין, הילד, ורז לא הגיע כי הוא בקריטים, במסיבת רווקים, שתזף לשם על החוף, אז מזל טוב גם ממנו, ונשיקות. תתחיל אותו. דנה, מזל טוב, הרבה הצלחה, אהבה, ילדים, זוגיות טובה, שיהיה לך כל טוב, באמת, כולנו מתקרבים
לגיל 30, וזה ממש כיף. רק משתבחת עם השנים, ואנחנו שמחים להיות חברים שלך, ואוהבים אותך מאוד. וזהו, שלך רק בהצלחה, רק טוב. תגשים את כל משאלותייך, תעשי הכי כיף שבעולם, תמשיך להיות מגניבה ושמחה כמו שאת וחייכנית וג'ינג'ית. וזהו. אוהבים אתכם מאוד ואני מצטרף לכל האיחולים. דניאל היקרה, אני רוצה להגיד לך המון המון מזל טוב ליום הולדת. עכשיו אנחנו ביום שבת אחרי שוב נוסף עם אלן ונורא נורא קשר. אז בלי קשר, שיהיה לך המון המון מזל טוב וכיף והמון אושר, ושיהיה באמת שנה מוצלחת ומאושרת, המון רוצה שיתגשם, שיהיה לנו המון כיף ביחד, לא עוד הרבה הרבה שנים טובות. אני מקווה מאוד מאוד, אני בטוח שנהנית בניו יורק עם יאיר ועם כולם, וישתחזרי אוטוטו לארץ. אנחנו נעשה לסיבה כמעט גניבה פה אצלנו. אז המון מזל טוב, אוהב אותך המון המון המון, שיהיה כיף. מה העניינים, דנוש? טוב, אני מצטער שאני מפריע לכם באמצע החופשה שלכם, אבל רציתי לאחל לך המון המון מזל טוב, ושיהיו לכם חיים מאושרים ביחד, שיהיה לכם הרבה הצלחה, בריאות, כיף. ויש כאן עוד מישהי שגם רוצה לאחל לך מזל טוב ליום הולדת, אז הנה היא פה, היא אפילו תעשה ריקוד בשבילך. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לדנוש, היום יום בוצי! תגידי לה מזל טוב. מזל טוב! לאישה הראשונה שהצליחה להרים את יאיר לשמיים, דנה, אני מאחל לך שתמיד תמיד תהיי מאושרת ושמחה ומקסימה כמו שאת עכשיו. תצליחי בכל מה שאת עושה, בכל מה שתבחרי לעשות. ומזל טוב, יום ההולדת. מזל טוב דנה, הרבה אושר, הכי חשוב אושר, תצליחי בהכל, תמשיכי להיות מגניבה כמו שאת, ותבואי להביס איתי בתקן, את יאיר. ביי. דנה, מזל טוב מבורקס עמיקה, ושיהיה לכם בתיאבון בלס וגאס. דבר אחד לומר לך ומכל הלב, את הכי טובה בעולם.